מה אומרת העובדה, דוקטור, שסביון עדיין לא ניצחה קבוצה שמעליה בטבלה? זה מאתגר מאוד המפגש. קבי תל אביב עם לנסמן, כדור טוב לליפץ, ליפץ מהיר, יש עליו עבירה ויש כדור משבעה מטרים. חליפי, חליפי מנסה לעבור, ליפץ, זהו לנסמן, כובש. ומסירה מצוינת של... ליפץ, לא מצליח להכניע שם את פרלה. כן, ודברים האחוריים של... של סביון, אבל מצד שני הוא גם עולה באוויר ו- ומשאיר את הקו פנוי. חוסר דיור בהגנה של מכבי תל אביב. 14-10 מכבי. חליפי, משתחרר, לוקח את זה. שאין מגע, אבל אתה יודע. תנסו למצוא משהו יותר אסתטי, אני אשמח. ואז אני אשקול לבחור. מכבי ראשון בכדורסל, דארן דיי, אתה זוכר אותו? בטח. אז הוא קלע את הפטנט של השער המצוין של ליפץ. של השחקן המכבי תל אביב ינסו להוריד שניות מהשעון, להיכנס לעוד ועוד עבירות. קיבוץ כדור של מכבי תל אביב, מיד. מגרש. חליפי, כדור הולך לליפץ, ליפץ פנוי, ליפץ כובש. שער שני לדור העתיד, ואוהבים, אוהבים כאן כדוריד בסביון. באמת שכיף להיות כאן, יש לנו יופי של אווירה. עוד הזדמנות אחת של מיארה, תראו כמה הוא מעלה בפינה הקרובה. סביון מנסה לפתוח את זה דרך האמצע עם רובי יוסף. הכדור מגיע למיארה, ליפץ בעבירה, והכדור הזה לעוד 5 שניות. הכדור מגיע למיארה, ליפץ בעבירה, והכדור הזה לעוד 5 שניות, השעור נעצר. וליפץ, החלטה צודקת של השופטים ביציע כאן באולם בסביון. אגב, היציע של אוהדי סביון פשוט מלא עד אפס מקום. דווקא קצר לחליפי, חליפי מימין. יש את רשיץ, רשיץ נסגר חזק מאוד, זהו חליפי. רשיץ מנסה להשתחרר וחליפי. 32-29, מכבי תל אביב עם 5 ניצחונות עד כה מושלמת. ליפץ דואג שהמושלמות הזאת...